נהיה חזר אחורה. והיום אם את רואה על אוכלוסייה פלסטינית פה ועל מתנחלים, המתנחלים משתלטים יותר על מרעה וזה, וזה בעזרה של המדינה. אדמת מדינה, אדמת סקר, אדמת ביטחון, כל, יש הרבה סוגים של לוקחים אדמה ב... בשיטות. כן. בשיטתי. כן, יש שיטות אחרות כאילו. אם הם, אם בו יש אדמת מדינה, אדמה פרטית, והם לא יכולים לקחת כי אדמת מדינה, אומרים קף צהוב של המתנחלים, קף הביטחון, זה. אסור לכם להיכנס לקף ביטחון. יש הרבה שיטות כאילו משתמשים בהם. מים. בסוסיה יש לנו 28 בור מים. בהרים ממולנו, יש מגדלים של הצבא. היום אנחנו לא יכולים להגיע לבורות אלה. איך זה? זה לא בורות, אין לנו נבעה של מים. זה בורות, אספות מים מגשם, אנחנו חפרנו חלק. חלק כאילו סבא שלי ואבא של סבא שיבס מזמן הרומנים וכנענים וזה. ובשביל לשרוד את הקיץ הזה אתה רוצה להשתמש בכמה בורות מים. עכשיו, משנת 2000 מנעו גישה מאיתנו, דרשו שאולד. מנעו גישה מ-28 בור מים. והבורות אלה, הבורות אלה, כל פלסטיני מנסה לעבור את הוואדי לכיוון הבורות, מה קורה? יש מגדל של הצבא, עוצרים את החיילים, מזמינים למשטרה, לוקחים את כל החקירה בגריית ארבעה. פלסטיני מה הוא אומר בחקירה? אני לקחתי לבור מים שלי, בגלל הבהימות שלי, הילדים שלי בבית בלי מים. אני רוצה להביא להם מים, אבל מה הטענה של המדינה? לא, אתה נכנסת למקום אסור לך, שמת חיים של היהודים בסכנה. ואז מה קורה כאילו? מה קורה בסוף כאילו? בוטחים תיק במשטרה, משלם ערבות של 1,000 עד 5,000 שקל, תלוי בקצין תחנת משטרה מה מחליט, ולפעמים נותן לו זמנה לבית משפט עופר כל חודש, רוצה להגיע לשם, וזו שיטה בשביל לפתח תיקים נגד הרועים ונגד אנשים להפחיד איתם. מה קורה? המנהל מגיע, מכירים המנהל אזרחי, וזה לא בעינם שלי מנהל צבאי, זה לא מנהל אזרחי. המנהל אומר, אוקיי, בואו נעשה תיאום דרך עורכי דין, ואנחנו נגיע אתכם לבורות מים ותקחו מים משם ומונעים ככה סכסוך. כן. הצד החלש ויש צורך למים זה צד הפלסטיני, מסכימים. כן. ולא לכל פלסטיני יש טרקטור, מחלית מים ומשפה. יש כמה משפחות פה, אין להם. לוקחים זה בהשכרה מיאטה, טרקטור, משפה, ולמשל, יום שני בשעה 8, זה התיאום. הצבא אמור לחכות לנו בכביש. תמיד ברגע האחרונה הצבא דוחה. מה אומר? היום יש מצב ביטחוני, אני לא יכול. אבל מי יפסיד כסף? הפלסטיני כאילו שילם על טרקטור, ואתה דוחה ליום אחר? או אתה אומר ברגע האחרונה אני לא יכול? אבל לפעמים זה עובד. נכנסים לבורות מים. מגיעים לבורות מים? לא יודעים, בורות מים יש משפה של בנזין ויש רעש, צינורות, זה. תמיד, באופן אוטומטיק זה קורה תמיד. מתנחלים יש להם תסביט, רואים איתנו, מגיעים להתנגד. אפילו מגיעים רק שני מתנחלים. עולים על בטח של בור מים, הצבא מה עושה? אומר לא, אני לא רוצה סכסוך, שניכם הולכים לבית. אבל בשביל מה תיאמנו מצבא? בשביל לשמור עלינו, בשביל להרחיק את המתנחלים ונותן לנו לקחת מים. אומרים לא, אנחנו לא רוצים סכסוך בינכם, כולם הולכים לבית. מתנחל חוזר לבית שלו, בכל זווית, מטבח, שורתים, גינה, בכל מקום יש לו ברז, יש לו מים, בוטח. ואתם רוצים להבין, המים בהתנחלויות, לפי חוק העולמי זה מים שלנו. מים לא מגיע עם ישראל, לא בר שבע, לא מקום. זה מים של הפלסטינים. פלסטיני הולך לחבס מים, לקנות מים. יש לי שאלה לכם. כמה אתם משלמים על קוב מים בבתים שלכם? כמה עולה לכם? קוב מים זה 1,000 ליטר. 5 שקלים נדמה לי, משהו כזה. 4.30. זה ל3.5 רשתונות של הנפשות היום.
תמיד יש דיון בין ישראלים, מישהו אומר 7, אומר 4, 5, לא יודעים כל כך, לא יודעים כל כך, לא יודעים, כי משלמים חשבון פעם חודשיים, יש חשבון. יש נפש, לכל בן אדם, 3 קוב ונוס, בסעיר מוכפה. כן. בעד 3 ונוס קוב, 7. בכל 7, 8, 9. הרבה מישראלים, חברים שלי, אני רואה, אני שואל אתם, הם לא מרגישים כמה משלמים על מים, בגלל זה זול. פלסטינים פה משלמים על מים, אנחנו משלמים הובלה של המים, עולה לנו קוב מים, סוסיה. סוסיה, מזל שלה ליד הכביש. 35 שקל עולה לנו קוב מים. מסאפר יטה, בשטח אש, עולה קוב מים 45 שקל. אנחנו משלמים 35 שקל למרות הקו מים של מקורות, איפה עובר? פה ליד. לידינו, באדמה הפרטית שלנו. הגשנו בקשה לוועדת המים, יש, אתם יודעים, ועדת מים פלסטינית ישראלית. ושם זה שטויות, הפלסטינים לא מחליטים שום דבר בוועדה הזאת. הגשנו למנהל אזרחי, למחלקת מים, אמרנו להם רוצים מים, אפילו אנחנו מסכימים, למרות המים, לפי חוק העולמי מים שלנו, ואנחנו לא רוצים מים לכל בית רשת בו, רק לתת לנו בטח עם שעון, פרס עם שעון, ולפי שעון אנחנו מוכנים לשלם, נתחייב לשלם על מים. אמרו לא, אנחנו לא אוכלים. את מכפר לא חוקי, לא נותנים לכם מים. מה זה כפר לא חוקי? לפי חוק העולמי, כל התנחלויות פה, הם לא חוקיים, יש להם מים. בואו נשים החוק העולמי בצד. יש הרבה מחזים כמו מצבי עיר, חפת יעיר, עשאל. לפי חוק ישראלי הם לא חוקיים, יש להם כביש ספל. יש להם מים, יש להם חשמל, יש להם הכל. בסוף, זה לא עניין חוקי ולא חוקי. יש מדיניות של מדינת ישראל למרר את החיים של הפלסטינים. אבל לפי חוק, אם זה חוק עולמי. אז זה לשני הצדדים. בסדר, אבל לפי בית משפט האג, את כל מה זה, זה לא יכול להתערב בזה? האג, אני חושבת, מטפלים רק בפשעים. אתה צריך להגיש, זה לא בית משפט רגיל. אבל זה הסיבה שבעצם גם ארצות הברית וכל מדינות העולם לא מכירים בהתנחלויות בגלל הסיבה הזאת. אבל בישראל, מהרגע ש... היה התנחלות הראשונה בשומרון, אלון מורה, ובג"ץ התערב ואמר שאם זה לצורך ביטחון מותר להביא שם יהודים, זה הפך נתן לישראל, זה בעצם הבג"ץ שמתנגד לחוק הבינלאומי ונתן לכל הממשלות ישראל להקים התנחלויות. זה הסיפור. עכשיו, זה הסיבה, אתה אומר, זה הסיבה למה כל הממשלות ימין הכי ימניות עד היום לא סיפחו אף שטח חוץ מירושלים, בגלל החוק הבינלאומי. כי הם יודעים שמהרגע שיספחו שטח שהוא נחשב כהתנחלויות, אז כל מדינות העולם יגידו, זה כבר עברתם את הגבול, זה אסור. בינתיים זה מוצע, תקחו קצת ולא הכל. אבל הסיבוך ממשיך. הם לא לקחו! זאת אומרת, הם אומרים... התנחלויות. אז זהו, בדיוק. אז התנחלויות הן לא חוקיות. זה לא ישראל. אבל בהתנחלויות, מבחינת ה... גם מדינת ישראל, ההתנחלויות, הן לא בתוך הגבולות של מדינת ישראל. אבל אם אתם מגיעים בבג"ץ... להיות עם ולהרגיש בלי, או בבג"ץ לגבי מים. בבג"ץ. כן. לא היה שום להם? הנה, אתה רואה, הם פונים, הם עושים את מה שהם יכולים, הם עושים. אנחנו מנסים כמה דרכים. למשל, עכשיו האג בוטחת כמה חקירות נגד ישראל. גם זה לא פשוט, זה לא פשוט אפילו. אבל בסוף, אנחנו הולכים לחוק פנימי, בית משפט בישראל. כן. עד נסיים, אנחנו יכולים ללכת להאג. כן. ואנחנו ממשיכים בחבא. המצב לא פשוט פה. לא בכלל קשה מאוד. אבל סיבוך זה ממשיך. אבל לא באופן רשמי איך אמרו רוצים לעשות סיבוך, אבל ממשיך. לוקחים אדמה, עושים הכל. אבל חסר להכיר. אתה מתכוון סיפוח. כן. למות טוב, אבל ערבי הודו.